על ההוט של הליכוד מוכרים. הרי הבטיחו לנו גם קטיושות מעזה. לא הייתה עוד אף קטיושה ולא תהיה קטיושה. הליכוד פוחד פחד מוות משלום. פחדני השלום. אתה לא תבהיר את העם כפי שהעם לא מאמין לך. ואני מציע לימין להפסיק עם ההפחדות, עם הבעלות, עם הלגיונות, עם האסונות. הכתבו פני השמיים, נברח מכאן. תפסיקו לדבר שמיים. אשקלון לא תהפוך לקו חזית. אני רוצה שתדעו את זה. לא אשקלון ולא מקומות אחרים. ביטחונית על הנסה בתוך רצועת עזה, מהיבשה, מהאוויר ומהים, ולא נאפשר פעילות של טרור כנגד אזרחי מדינת ישראל בכל מקום מתוך רצועת עזה. יש טענה שיהיה איום, איום בבריחה, איום על יישובים בנגב. אני עוד לא שמעתי טענה מגוחכת כזאת. זה הולך ומוקם בסיס טרור אסלאמי. אנחנו עומדים לעזור את פילדלפיה, זו כנראה החלטה שתתקבל מחר. אנחנו מדברים אפילו על מסירת נמל, נמל ים, לפלסטינים, שיהיה פרוץ לספינות הטרור, שיביאו נשק שיכול להגיע לאשקלון ולאשדוד. אתם מקליטים אותי, אז טוב, שיהיה על הרקורד, כי אני באמת מוטרד. אנשים נעים לתוך מרחבים מוגנים. אגב, היום בבוקר גם אותי תפסה האזעקה הזאת לתל אביב. ישירה בבניין בראשון לציון. אור הלר, אנחנו איתך. אזעקה נוספת באזור ירושלים. אזעקה שנייה מאז החל מבצע עמוד ענן.